השחיינית שאנו רואים שוחה בצורה לא מאוזנת, כשהראש מחוץ למים, והיא מתקדמת בעיקר על ידי בעיטות, חתירה מהירה ותנועות קצרות ומאומצות. ככל שנהיה ארוכים יותר, כך נחליק במים ביתר קלות ומהירות, כמו קייק, קנו וסירות מרוץ, כולם ארוכים וצרים. שחיינים טובים מסגלים לעצמם תנועות גוף ארוכות ומלאות חן. כדי לשחות ארוך יותר, הכניסו את היד לתוך המים, קרוב לראש, ומתחו אותה מתחת לפני המים. גלגול הכתפיים ומתיחת היד כהמשך ישיר של הכתף והגוף יעריכו משמעותית את הגוף. אם נתזמן את החתירה כך שהיד המושטת קדימה תחתור רק כשהיד השנייה נכנסת למים, נוכל להוסיף משקל נוסף לפלג הגוף העליון, להעריך את הגוף ולהרוויח מהירות. זה נקרא Front Quadrant Swimming או שחיית הרביע הקדמי. ניתן לראות כיצד השחיין שוחה בתנועות ארוכות, מתוזמנות היטב, שגורמות לו להחליק בתוך המים במהירות ובחן.